נציב יום אסף בן הדסה ומטל בטרות, בריאות הגוף והנפש ושמחה, חזרה בתשובה מאהבה, פרנסה ברווח וכל טובה, וכן ברכה, ותזכה לצאת לשנת שבתון עם תשלום בעזרת השם אמן. היכל הזכות חלק כ"ד. שיחה מהגאון הצדיק רבי בנימין רבינוביץ, זיכרונו לחיי העולם הבא. עיקר סיבת הגלות בשביל שלא דנים לכף זכות וצריכים להתעורר בזה. הגמרא ביבמות סמך ב', היו לו לרבי עקיבא 24,000 תלמידים וכולם מתו במיטת אסכרה בין פסח לעצרת. אסכרה זה מחלה של חנק בגרון. ראיתה שם שסיבת מיטתם הייתה משום שלא נהגו כבוד זה לזה. המרשה כתב שהיה זה דווקא בין פסח לעצרת, מן השמיים זה היה דווקא באותו זמן, כי הזמן הזה הוא ממוצע לבריאות וקרוב לרפואה, כמו שלמדנו שהשם של חודש אייר, ראשי תיבות שלו זה אני אדוני רופאיך. וזה היה עניין שלפני זה לא הייתה כזאת, וגם אחר כך לא היה כמוהו. זה היה דבר שקרה באופן יוצא מן הכלל. הראו מן השמיים שזה השגחה פרטית. וצריך להבין מה העניין הזה. מה רצו בשמיים להראות 24,000 תלמידים. תנאים קדושים. הסיבה שלא נהגו כבוד זה לזה, זה מחמת שלא דנו אחד השני לכף זכות. המעשה הזה היה ממש בתחילת הגלות. והגמרא ביום התת אומרת שסיבת הגלות, היום יודעים בבהירות מה הסיבה של הגלות, זה שנאת חינם. ולכן תכף ומיד בתחילת הגלות הראו להם זאת. ובאמת, מה הייתה הסיבה שהם לא נהגו כבוד זה לזה? הרי שנינו במסכת אבות, רבי יהושע בן פרחיה אומר, עשה לך רב, קנה לך חבר, והביא דן את כל האדם לכף זכות. וצריך להבין מה השייכות בין עשה לך רב וקנה לך חבר, להמשך והביא דן את כל האדם לכף זכות. אף שבאמת אפשר לומר שאינם שייכים זה לזה, אבל אנחנו מחפשים לראות המשך דבר אחד למשנהו. רבנו עובדיה מברטנורה אומר, עשה לך רב, אפילו איננו רבך, תעשה אותו עליך לרב, וקנה לך חבר, שאפילו אם אין לך חבר בחינם, תקנה בכסף, כי זהו דבר שצריכים בהכרח. אמנם הסדר הוא שאדם שעדיין לא תיקן מידותיו, אז הוא רואה חסרונות בזולת. ככה הטבע של כל אדם, רואה חסרונות בחבריו. ועל עצמו רואה רק מעלות. רק מי שעובד לתקן מידה זו יכול לעמוד בזה. אבל מצד הטבע אדם רואה על עצמו מעלות ובחברו חסרונות. ולא רואה מעלות על חברו. ואפילו אם מוצא כבר איזה מעלה, רק עשירית ממנה. וממילא הוא מוצא כסדר חסרונות. ואז אי אפשר הדבר
להתקיים. עשה לך רב וקנה לך חבר. בפרט שאיננו ריבו, והוא רק עושה אותו עליו לריבו. וכשרואה את החסרונות, נחלש הדבר. והוא כבר לא נהיה ריבו. הוא קנה לך חבר, גם כך. כשרואה את חסרונות חברו, גם כן לא יישאר לו חבר. בשביל שיהיה לך רב, יהיה לך חבר, אז צריך שבצדק תשפוט עמיתך. אם אתה תראה, תלמד זכות, ותראה מעלות ולא חסרונות, יישאר לך רב, יישאר לך חבר וחברים והכל. אכן סיים התנא והביא דן את כל האדם לכף זכות. ממילא הפעולה הזאת תגרום שישאר לך רב, ישאר לך חבר, כי לא תראה את החסרונות, אלא תדון לכף זכות, יהיה מי שיהיה. הדבר הזה גם כן אצל תלמידי רבי עקיבא, שאם אין דנים לכף זכות, אף על גב שיש מאמר חכמים ברור, במסכת דרך ארץ רבה, פרק ה', כבדהו וחושדהו, דהיינו שאם אומרים לאחד על פלוני פלוני שאינו בסדר, ותישמר ממנו, ואל תעשה איתו שותפות, ואל תסחר איתו, צריך אתה לשמור עצמך ממנו, אף על פי שאסור לקבל זאת. אבל צריך להכניס את זה לחשבון, וצריך לשמר. הנה חינמי, זהו מה שאמרו, כבדהו וחושדהו, זהו עניין בפני עצמו. אבל תכף עם זה צריך קודם כל לדון אותו לכף זכות. ובאם אינו דן אותו לכף זכות, נאסף בליבו הרבה קושיות על האיש הזה, ואז אפילו כשהוא שומר את עצמו, לא פוגע בו ולא מבזה אותו, עם כל זה לפעמים זה מבצבץ. ופולט איזה מילה לא טובה עליו. וזה הסיבה שהיה אצל רבי, תלמידי רבי עקיבא, שלא נהגו כבוד זה לזה. כי לא דנו אחד את השני לכף זכות. וזה גרם להם שלא נהגו כבוד זה לזה. ואם היו דנים לכף זכות, לא היה מתרחש כל האסון הזה. תכף בתחילת הגלות עשו זאת מן השמיים כדי שילמדו לתקן את השנאת חינם. ואת השנאת חינם אי אפשר לתקן רק אם דנים אחד את חברו לכף זכות. ואם לא דנים זה אינו כלום. ואפילו אם אדם נשמר מלדבר גנות בחברו ולא פוגע בו, בכל אופן, נאספת טינה לחברו, עד שמבצבץ והולך ולא יכול להתאפק, ויצאו דברי גנאי מפיו על חברו. האדם, אסור לו להניח זאת כך, ואסור לו להישאר עם קושיות על חברו, וצריך לדון את חברו לכף זכות. איך ובאיזה אופן דנים לכף זכות? הגמרא בשבת דף קוף כף זן מביאה שם ציור איך דנים לכף זכות, תעיינו שם, וכך מובא גם שם מעשה באדם אחד שירד מגליל העליון ונזכר אצל בעל הבית אחד בדרום 3 שנים. זה היה רבי עקיבא אצל רבי אליעזר. ערב יום הכיפורים אמר לו, תן לי שכרי ואלך ואזון את אשתי ובניי, אחרי 3 שנים. אמר לו, אין לי מעות. אמר לו, טוב, תן לי פירות. אמר לו, אין לי. תן לי קרקע. אין לי. תן לי בהמה. אין לי. תן לי קרים וקסתות. אין לי. הבשיל כליו לאחורה והלך לביתו בפחי נפש. אחרי הרגל, נטל בעל הבית שכרו בידו, ועמו מסוי 3 חמורים, אחד של מאכל, אחד של משתה, ואחד של מיני בגדים, והלך לביתו של רבי עקיבא. אחר שאכלו ושתו,
הרי שאכלו ושתו. בן אדם לא שילם לו על 3 שנים, מגיע אליו, מה עם הכסף? הבאת משהו? לא מדבר כלום. קודם אכלו ושתו. אחרי שאכלו ושתו נתן לו שכרו. ואז שאל אותו, בשעה שאמרתי לך, תן לי שכרי, ואני אמרתי, אין לי מעות, במה חשדתני? אמר לו רבי עקיבא, אמרתי, שמא פרקמטיה בזול נזדמנה לך ולקחת בהן. אז לא נשאר לך כסף, כי קנית בכל הכסף המזומן, קנית הסחורה. ובשעה שאמרת לי, תן לי בהמה, ואמרתי, אין לי בהמה, במה חשדתני? אמרתי, שמה היא מוזכרת ביד אחרים? אז הבהמות הן מוזכרות. זה לימוד זכות. הוא לא חשב שהוא מתחמק, והוא לא רוצה לשלם. זה הדבר הכי ברור שהוא לא רוצה לשלם. מה זה, כל מה שאני מבקש אין לך? שום דבר אין. ובשעה שאמרת לי, תן לי קרקע. ואמרתי, אין לי. איך אין לי? אנחנו יושבים פה על הקרקע שלך ועל הכל, מה זה אין לי? במה חשדתני? אמרתי שמה היא מוחקרת ביד אחרים. ובשעה שאמרתי לך, אין לי פירות, במה חשדתני? אמרתי שמה אינן מעוסרות. נו, בעיה כבר לעשר, זה. ובשעה שאמרתי לך, אין לי קרים וקסתות, במה חשדתני? אמרתי שמה הקדיש את כל נכסיו לשמיים. איך יקדיש את כל נכסיו לשמיים? הלו, אתה חייב כסף לאנשים, עבדו אצלך 3 שנים, מה הלכת להקדיש את כל? והוא מלמד עליו זכות שככה היו הדברים. מה עונה לו? אומר לו, עבודה. לשון שבועה, עבודה זה שנשבעים כביכול בבית המקדש, בעבודת בית המקדש. אומר לו, עבודה, שזה לשון שבועה. כך היה! כך היה! הדרתי כל נכסיי בשביל הורקנוס בני שלא עסק בתורה. וכשבאתי אצל חבריי בדרום, התירו לי את כל נדריי. אז לא היה לי כסף לשלם לך. נו, אבל גם כן, איך בן אדם עושה כזה דבר? תשאיר לפחות קודם כל את הכסף שאתה חייב לבן אדם. אז הוא אומר, הדרתי הכל. אז לא היה לו כסף. אבל בשביל שיהיה לי כסף לשלם לך, הלכתי אצל חבריי בדרום והתירו את נדריי. ואתה, כשם שדנתני לזכות, המקום ידון אותך לזכות. למה היה צריך להגיד לו את זה? הרי זה ברור. כתוב, כל הדן כף זכות, דנים אותו מנשם לכף זכות. אבל אתם רואים פה מעשה לא יאומן כי סופר, זה לא טבע אנושי, זה מידות טרומיות שאי אפשר להבין אותן, וזה קיום מצווה בשיא של השיא של לימוד זכות, בפרט שבן אדם מייחל. כתוב, ביומו תיתן שכרו, ביומו, ביומו התורה מקפידה לשלם באותו יום. וזה 3 שנים עובד, ובסוף על כל שאלה, כל בקשה, מקבל תשובה, אין לי, אין לי, אין לי, אין לי, אין לי. איך תלמד זכות על דבר כזה? הנה. אתם רואים איך מלמדים זכות? לא יאומן כי סופר. ומה היה בסוף? האמת שככה היה. האמת שככה היה. כל העניין של השנאת חינם נוצר מזה שאין דנים אחד את חברו לכף זכות. והם דקדקים עם כולם על כל דבר קטן. והמצב הוא קשה מאוד כך. אם היינו מסירים את השנאת חינם ודנים לכף זכות, מן השמיים גם היו עושים עמנו כך, והייתה באה ישועה. כי כל סיבת הגלות בגלל שנאת חינם. הגמרא ביום התת אומרת שהכל בגלל שנאת חינם. ובזמן הגמרא
עדיין הגלות לא הייתה ארוכה כל כך כמו היום, 2000 שנה. והראו להם כבר תכף ומיד שמתים 24,000 תלמידי רבי עקיבא, בשביל לראות מה זה שלא נהגו כבוד זה בזה. שלא דנים לכף זכות, באים לדברים גרועים. המהרש"א אומר לכך מתו במיטת השכרה, שזה נוגע לגרון, וזה סימן ללשון הרע, ודיברו לשון הרע. למה מדברים לשון הרע? כי אם לא דנים את הזולת לכף זכות, אז מדברים לשון הרע. אם לא היו מדקדקים עם כל ישראל, הכל היה בסדר. אבל יש עוד יהודים צדיקים, ואם רק לא ידקדקו איתם כל כך בחוזקה, הכל יהיה בסדר. ולכן בתחילת הגלות כבר הראו להם דבר זה. אנחנו אומרים שאם אתה דן כף זכות, ידון אותך לכף זכות. אז אמרנו, מה קשור מידה כנגד מידה בזה? בשיעורים הקודמים הסברנו. בשמיים אבל יודעים את הסיבה האמיתית של כל אדם מה עשה ולמה עשה. אז מה מועיל אם אתה מלמד עליו זכות, כשבשמיים יודעים שבעצם כל הלימוד זכות שלך הוא מוטעה? מה שייך לדון לכף זכות? ומחזירים לך, מחזירים לך ודנים אותך לכף זכות, אפילו שגם עליך יודעים הכל בשמיים. מה הולך פה? אלא אנחנו מבקשים זכור כי עפר אנחנו. בבקשה להכניס לחשבון שאנחנו מעפר. בגמרא במסכת ערכין י"ז אומרת, תניא רבי אליעזר הגדול אומר, אלמלא בא הקדוש ברוך הוא בדין עם אברהם, יצחק ויעקב, אינם יכולים לעמוד בפני תוכחה. שישאלו אותם, למה עשית כך? יכולת לעשות אחרת. לא יהיה להם מה להשיב. אז מה אנחנו נענה? בעלות צריכים אנחנו שבשמיים יכניסו לחשבון שעפר אנחנו. וכשאדם מתנהג כך, שהוא דן את חברו לכף זכות, והוא אומר, נו, מה לעשות? מה לעשות? גם חברי הוא בעפר, נו, מה לעשות? ומחפשים ללמד זכות, אז מתקיים הכתוב, אדוני צילך. זאת אומרת, כמו שאתה מתנהג, השם מתנהג איתך כמו צל. ומן השמיים מתנהגים עם האדם גם כן כך. אבל כשאין דנים את הזולת לכף זכות, אז מדקדקים איתך בדיוק אותו דבר. אנחנו צריכים לתקן זאת ומהר. זו העבודה הכי חשובה. וכל איש יכול לעשות זאת. אמרנו אתמול עצה לקחת אחד ולהתבונן איך אני מלמד עליו זכות ורואה רק את המעלות שלו וכו' וכו'. לא לראות את הנקודה השחורה בדף לבן, את הלבן ולא את השחורה. אלא מה יכול אדם לומר? מה יצא מזה שאני אלמד זכות ואני שומע את כל היכל הזכות עם כל פרקיו, ואני בסדר, אני השתכנעתי, ואני כבר מתחיל ללמד זכות, אבל מה זה יעזור? אני רק לבד. אבל מצינו שאמרו חכמים זיכרונם לברכה ביום הפי בב, יש לפעמים יחיד ששב בתשובה ומוחלין לכל העולם כולו. וכשאדם עושה בעצמו, הוא גם מביא התעוררות לאחרים.
וצריכים לקחת את העבודה הזאת ברצינות ולפרסם אותה בכל מקום ולהעביר את השיעורים האלה אחד לשני, לדון לקו זכות. ומה שאמרו כבדהו וחושדהו, אין שייכות בשני הדברים האלה. אם הוא שומר את עצמו ממה שצריך לשמר, צריך לשמור את עצמו. ומקיים מצווה של וחושדהו. אבל זו מצווה נפרדת. אבל דבר ראשון, צריך לדון לקו זכות. אולי מה שאני חושד, חושד זה רק חושד, זה לא בטוח, חושד. וגם מה שאתה רואה בחברך, זה רק אתה חושד, זה ספק. אז אתה צריך להיזהר פה ולהיזהר פה, להיזהר, להישמר, ולהיזהר שלא ללמד חובה, אלא ללמד זכות. שתי זהירויות שהן לא קשורות אחת לשנייה, שתיהן צריך להיזהר. אבל ללמד זכות צריך, ואם נעשה זאת, בעזרת השם דברך ידון אותנו הקדוש ברוך הוא לקו זכות, את כל ישראל, ואז תבוא הגולה במהרה בימינו, אמן. ועל כך, הכל יודוך, והכל ישבחוך. אין קדוש כשם, הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם, הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש כשם, הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש כשם, הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם, הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. ושמחת בימיך, והיית אך שמח, ושמחת בימיך, והיית אך שמח, ושמחת בימיך, והיית אך שמח. ושמחת בימיך, והיית אך שמח. רבי חנניה בן גמליאל.